היי. הרבה שואלות עד כמה זה כואב להוציא את הסיכות אחרי ניתוח קיסרי. בדרך כלל עושים את זה בבית החולים, ממש לפני השחרור, ולפעמים משאירים את הסיכות כשאת יוצאת הביתה כבר, ואז שולחים אותך למרפאה בקהילה, ושם האחות תוציא את הסיכות. אז זה כואב? יש סיבה לפחד? לא, הרוב אומרות שלא. זה למרבה הפלא לא הליך כואב. פשוט מוציאים את הסיכות בעדינות אחת-אחת, ולפעמים אפילו ממש לא מרגישים כמעט כלום. אני חושבת שזה קשור לזה שהאזור שם עוד קצת רדום בגלל הפגיעה בעצבים. אז אין מה לחשוש מהוצאת הסיכות אחרי קיסרי. יש איזו בדיקה אחרת שאני לא כל כך אהבתי, שהיא מפחידה ומכאיבה. עושים אותה בבית חולים, כל יום רופא או אחות במחלקה שם באים ולוחצים על אזור הבטן כדי לראות איפה הרחם כרגע נמצא ואם הוא מתכווץ כראוי. מבחינתי זאת הייתה בדיקה הרבה יותר כואבת ומפחידה ולא נעימה מאשר ההוצאה של הסיכות, ואת זה בטח עברתן בשלום. אז אם ככה אתם על הצד הבטוח. זהו להפעם. להתראות.